אני לא יודעת. רבא גורי, שקליו אתרי מחתסה? לקיאת. לן רענה. בת קיאת. לחזלי, רבא מחתסה לגוריבה. לגוריבה, לקבליבה. לא, רק... לא אלמנות. סותרי מחתסה? היא אומרת, בדרך כלל אלמנות לא אוהבים לחכות. לדמד לקה, אבל הוא ילונקה, אז כשקלים את רבח טסה. כן, כשלא, נגיד, תחתן עם הקרה. אם לסואל הוא ילונקה, חה, מסיעו הילונקה, כשקלי, בסדר, משהו אלה. חה לשקלי ילונקה, מסיעו חה בחתכת, מסיעו הילונקה פעלו. וחק מנקלה, מסודדו ילד מסיעו, היחד שגעו אבאלה.